מה קרה לו? יואו! דוד, לאן כבר כולם? דוד, די! דוד, די! לא לצלם בבקשה, לא לצלם בבקשה, הם ביקשו מכם. אזור ביטחוני. חבר'ה, לא לצלם בבקשה, לא לצלם בבקשה, הם ביקשו מכם. אזור ביטחוני. הרי יודעים שמישהו ברח. שלא מתחיל לסחול. זה שווה. זה לא קשור, זה לא קשור. תן לו לצלם.